הפועל תל אביב מגיעה למשחק חוץ מול האלופה מכבי פתח תקווה. הפועל תל אביב תקפה לא מעט במחצית הראשונה, עד שהגיע השער הזה. שוב, מעט שנוי במחלוקת, אבל אנחנו נותנים את כל הקרדיט לשופט שהיה הכי קרוב. בסופו של דבר, מי שמחלץ את הכדור הזה זה יונתן עוז, שפשוט על השער הזה זהו הראל גולן. אז הגיע הרגע של המחזור, רביד אוליצקי פורט שם, עובר עוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן. זה השלישי וזה הרביעי. האחרון פשוט מפיל אותו. הוא אומר, עמית בנה, אני לא אצליח לעצור אותו. אז מגיע הפנדל, אחרי הפריצה הנפלאה של רביד אוליצקי, מגיע בן זייד אחרי הפריצה הנפלאה של רביד אוליצקי, וקובע אחת אחת. אבל מאותו רגע, מכבי פתח תקווה מחליפה דיסקט, משנה, תרגיל נהדר מכדור הקרן. ניב פרץ כבש מספרת נפלאה במחזור שעבר, הוא מסתפק בנביחה, שגם היא איכותית כשלעצמה, יומי של טכניקה של פרץ. זה 2-1, מכבי פתח תקווה שווה להוביל, ואז בעוד הפועל תל אביב שולחת את כל הכלים שלה קדימה, מכבי פתח תקווה יוצאת למתפרצת מושלמת. יובל קרצו הצליח לזהות שם את רותם פיומי, שקובע 3-1. קובע שמכבי פתח תקווה עם מאזן מושלם עולה למקום הראשון בליגת העל לנוער.